Zagen van de kozen, סיפר דודיק, שאבא שלו היה דייק פה בכנרת וקרוב לעין גב לפני מלחמת ששת הימים, אז היה הסורים נמצאים ברמה, הם ירו ונהיה חור בסירה. והמים התחילו להיכנס והוא נמצא בחורף, ויורים על הסירה והמים מתחילים להיכנס לסירה. הוא הסתכל ופנה אחורה ליד עין גב, פנה אחורה לכיוון רבי מאיר, ונתן צעקה בכל הלב, והוא ככה ראשונה. ליד מאיר ענני, נתן צעקה בכל הלב, הוא משהו עומד לפני סכנת נפשות, הוא אומר תוך דקות ספורות או שניות ספורות, ממש ספורות ביותר, דג גדול נכנס במהירות עצומה, שתיים בגופו את החור, בגופו בדיוק נכנס בכוח עצום, בדיוק לתוך החור, דג גדול, שתיים בגופו את החור, חזרה הסירה לטבריה. כך אומר. אמר כל הלב פעם אחת, אלא אומר, אני נסתכל, הוא אומר, היה בלי אבן גב, איתה את היה בכיוון טבריה, כך אומר. לא יודע מה אני, לא יודע מה אני, זה כלום לעומת מה שאפשר לספר. כמו שגם מאיר הוא מחוסה, שיכולים, אז גם הסיפורים עליו מחוסים. הם היו גולים, הוא מחוסה, הוא גדר, התפקיד הוא לפתוח את ההתקסיה שלו. אני חושב שכל ההתקסיה תפתח, לא יודע מה אני, לא יודע מה אני, לא יודע מה אני. תגיד כבר, עכשיו חצות אותו. כן, מה שם? 37. 37? 37. זה גם, זה יותר חצות?